בכנס קנווה קריאייט האחרון, קנווה חשפה 4 מוצרים חדשים שהולכים לעשות שינוי. הם מפתיעים וייחודיים, וכולם תחת הכותרת להפוך מורכב לפשוט. אז בואו נכיר אותם. המוצרים נחשפו מתוך פתיחה של מעטפות צבעוניות. אז המעטפה הראשונה והסגולה חשפה פיצ'ר מדהים שכולנו חיכינו לו. מעכשיו בקנווה אפשר לערבב כמה סוגי עיצובים. בעיצוב אחד זה אומר שאנחנו יכולים לעצב במסך הראשון סטורי, ללחוץ על הפלוס ולבחור שהדף הבא יהיה סלייד של מצגת, ואחריו אנחנו נרצה איזשהו קובץ שהוא בכלל להדפסה, וכך בעצם כל דף בעיצוב שלנו יכול להיות בנוי מסוג אחר של קובץ, מה שעד היום היה בלתי אפשרי. וזה באמת חידוש שקנווה מביאה וכולנו רצינו אותו. המעטפה השנייה והירוקה נחשף מוצר חדש שנקרא קנווה שיט. בעצם סוג של אקסל, אבל הרבה יותר מגניב. קנווה גם מבינה במוצר הזה שיש המון חשיבות לדאטה, ואף אחד לא באמת יכול לזכור את כל הנוסחאות. אז הם יראו משהו מאוד מעניין שפשוט מזינים טקסט כמו ל-ChatGPT, וה-AI פשוט הופך את זה לנוסחה. יש שם המון פיצ'רים מגניבים שכוללים גם את ה-Magic Charts, שזה בעצם עוד פיצ'ר שישיקו עם קנווה שיט. בעצם מאגר של גרפים שניתן לערוך, לעצב ולשנות, להכניס להם את הדאטה מתוך השיטס ואפילו לעשות אנימציות, ולאחר מכן אפשר להשתמש בהם לאתרים, למסמכים, למצגות וכו'. עוד משהו מעולה בקנווה שיט זה מי שצריך לנהל עיצובים מרובים, שפעם היינו עושים את זה דרך הבולק אקשנס, עכשיו עושים את זה ממש בתוך השיטס. אתם יכולים לעשות רשימה שלמה של כל הפוסטים עם התוכן והתמונות ולהכיל את זה לעיצובים לאחר מכן בלחיצת כפתור. קנווה מאוד עובדת לפי הקהילה שלה, והיו בקשות מרובות מהקהילה לעבוד בקלות יותר עם AI בתוך קנווה, ולכן קנווה השיקה את קנווה AI. במעטפה השלישית והכתומה, אז בעצם בדף הבית, בנוסף לכל מה שאנחנו כבר מכירים, התווסף אזור שנקרא קנווה AI. זה בעצם ממשק אחד שמכיל בתוכו את כל ה-AI של קנווה. אפשר פשוט לכתוב משפט ולייצר עיצוב בשניות. ואנחנו ממשיכים עם הסיסמה של להפוך מורכב לפשוט, שזה בעצם היה הדבר המוביל בכל הפיצ'רים והמוצרים החדשים שקנווה הוציאו. אז אני חושבת שגולת הכותרת של הכנס הזה הייתה קנווה קוד. זה אומר שמעכשיו אנחנו יכולים לייצר בקנווה חוויות אינטראקטיביות ואנימציות בלי לדעת קוד בכלל. מה זה אומר? בעזרת פרומפטים פשוטים, משפטים שנכתוב לתוך הממשק בקנווה, נוכל לייצר חידונים, משחקים, מחשבונים, אתרים. אנחנו בעצם פשוט נכתוב את מה שאנחנו רוצים, נלחץ על כפתור, וקנווה הופכת את זה לקוד בשבילנו. את התוצר הסופי אנחנו נוכל להכניס לכל עיצוב אחר שאנחנו רוצים. מטורף, זה באמת אחד הפיצ'רים היותר מדהימים שיצאו. ואל תדאגו, אני אעלה לכם סרטוני הסבר על הכל. אז תכתבו לי מה אתם חושבים ואיזה מוצר חדש של קנווה אתם הכי אהבתם.